היי, היום בסטייל נראית כל הלוקים החמים מתצוגת החורף של רנואר שהתקיימה הבוקר. נהיה על הסט עם רומי וקורל מהמרוץ למיליון בקמפיין הראשון שלהן, מסתבר שהן לא לחוצות יותר מדי. איך מתכוננים לקראת יום כזה, לא אוכלים יומיים, שבוע, חדר כושר, כן? מה פתאום? אני אגיד לך את האמת, אכלתי היום בבוקר ג'חנון, אבל... באותו יום לאכול ג'חנון זה נראה לך הגיוני? הייתי רעבן, לא יודעת. וגם על טעויות משלמים. מי הולך לשלם לריאנה כמה מיליונים טובים? וזה לא קריס בראון. פתיח והתשובה. נפתח בעדכון מבית המשפט. לא התבלבלנו, אנחנו עדיין בתוכנית סטייל. זוכרים שסיפרנו לכם על תביעה בסך 5 מיליון דולר שריאנה הגישה נגד טופשופ? אז השבוע פסק בית המשפט לטובתה, וקבע שהמותג הבריטי ישלם על שימוש ללא זכויות בתמונה שלה שהופיע על גבי חולצות שנמכרו ברשת. מזל טוב, רירי, אנחנו מניחים שלא תבזבזי את זה על שופינג בטופשופ. אבל כשתגיעי לארץ עוד חודשיים, תוכלי לקפוץ לרנואר. הבוקר התקיימה תצוגת החורף של המותג, ואנחנו התייצבנו, יחד עם הסלבס הסקרנים, לגלות שחורף 2014 מזכיר מאוד את החורף בשנות ה-90. אם יש דבר אחד שברנואר רוצים שתפנימו, זה ששנות ה-90 שוב כאן. כל הקונספט היום זה 90s. את זוכרת את עצמך איך התלבשת אז בזמנו? 90s, תקופה מאוד מבולבלת. הייתי בהיריון רוב ה-90s. זה היה יותר אוהלים? כן, אבל אין כמו, אני, הגלביות האמיתיות שלי הן מה-90s. אין איזה טעות אופנה שאת רואה ואת אומרת, לא, אלוהים, איך נראיתי, לא יודע, שיער. מה פתאום? זה כיף להיות שלמה ככה. כן, אה? זה המון שעות של עבודה עצמית. בואו לא נדבר על זה עכשיו. אין צבע של שיער שלא היה לי. שיער ארוך, קצוץ, מטולטל, פרש, הכל היה. והיו גם כאלה שלקחו את זה צעד אחד קדימה. Let's have a kitchen. טוב, אז זה כאילו את הגעת לאוסקר. אני תמיד מגיעה לאוסקר. אבל זה, את בוקר, אנשים באים פרש כזה, את כמכנס קצר, את באה... שלי, גם אני באתי פרש, קמתי בבוקר, וככה אני נראית שאני קמה. את זוכרת את אביבית ב-90s? כן, הייתי בת 2. 90s זה 90. אתה מדבר על 90s, יו, אני לא, אתה רואה? אסור לי לקום בשעות כאלה, סליחה. איך נראית בזמנו, איך התלבשת? את האמת? אתה רוצה את האמת? אוקיי, שמלות, כפפות, כובע תואם ואודם אדום לגן. שום דבר לא השתנה, 30 שנה אחרי זה נשאר אותו דבר. זה כיף להיות אביבית. אתה חושב? נראה לי, לא יודע, תמיד כיף לך עם איך שאת נראית. אני אגלה לך סוד, לא כל הנוצאת זהב. בר פאלי מנצלת היטב את הביקור שלה בארץ. רק אתמול היא הגיעה לפרימיירה בכיכובה, והיום היא כבר השכימה לאירוע. בוקר טוב. שלום, בוקר באמת מוקדם. ישנתי שעתיים. איך זה כשאת רואה את עצמך בעל מסך גדול? זה קשה לראות את עצמך, זה קצת כמו שאתה שומע את הקול שלך בהודעה קולית, ואתה אומר, אני לא נשמע ככה, אז עכשיו תכפיל את זה במיליון. מתי את פרזנטורית של איזה מותג ישראלי? לא יודעת. בטח עוד שנייה, את יודעת, יהיו הצעות. תמיד יש דברים, הצעות. עכשיו זה פשוט יותר עניין של, אתה יודע, לבחור מה רוצים ומה נכון ו... סכומי עתק. I take the fifth. לא מדברים על סכומים, אבל אתה יודע, I'm doing good. עונת החורף ידועה בתור העונה למצוא זוגיות, אבל דווקא הפרזנטורית אור גרוסמן נפרדה מאוזה אבי, בן זוגה המקצועי בשש העונות האחרונות. אוזה אבי כבר לא פרזנטור, אולי זה שהגעת ייתן לך כמה נקודות. אין לי את הגובה שלו ואת היופי שלו ואת העוז מהממה. אם היו מבקשים מהחבר, היית מסכימה? כן, למה לא? אני מאוד אפרגנת לירדן, אני חושבת שהוא גבר מהמם. אין שום סיבה שהוא לא ידגמן, למה לא? כן, אבל אני זוכר באחד הרעיונות שרשמת שאת טיפוס קנאי ורכושני. למה אני אחרב? אם אני אחשוב על זה בשנית, אז אולי לא. היום כל הפוקוס עליי. היום יש לך יותר זמן לרעיין אותי. זה המצב. כן. חסר? זה אחרת, אני מאוד אוהבת את עוז. הזוגיות הרומנטית של אור בת ה-25 דווקא הולכת ומתהדקת, ובחודש הבא היא תצעד אל החופה עם איש העסקים לנשפון. איפה החתן לעתיד? הוא יישב בקהל? הוא עכשיו במסיבת רווקים, באיביזה. אתה מבין? הוא עכשיו בטן גב שם את השמן, ואני הולכת אחורה קדימה על המסלול. כל סגור, זהו? רוב הדברים סגורים, ומה שלא סגור אני מאוד מקווה שיסגר. מה למשל? בואי נעזור לך אולי. השמלה שלי למשל ככה, על הדרך. עדיין לא סגורה, אבל היא תהיה. שמלה אחת? 2. עם מעצר?
ביבי, ויש פה הרבה הערכה לביבי, מצד כולם. אולי דנית הזמרת. האמת שהיא בדיוק כאילו, כשאני יוצאת למסלול, היא שרה. היא שרה את השיר שלי. איזה שיר? לא, אפט. היי ג'ו. היי היי, מה נשמע? מה אתה אומר על מה שלבשתי? אני חושב שדווקא עשית זה טוב, ככה מתוחכם, קליל, לא מתיימר. כל הכבוד, אנחנו... תשובה טובה. אז נתחיל עם אילנית לוי. יאללה. כן, היא הגיעה להשקת חנות השמחה של בית השנטי, בחולצה וחצאית מזרה וכפכפים של הוויאנס. אני מתה על החצאית, פחות על השילוב עם החולצה וכפכפי אצבע. אבל, תשמע, זה לא אירוע רשמי, זה כן אירוע לשמח ילדים, אז קצת קשה לי להחליט. תשמעי, אני יכול להגיד לך שאין לי בעיה עם זה שהיא באה קאז'ואל, זה באמת אירוע שהיא לא אמורה להיות בפלאשי, היא לא אמורה להיות במוגזמת, אבל היא גם לא צריכה להיראות כמו אחת מהילדים. את כבר לא ילדה, את קצת כאילו, יש לך ילדים משלך, את עברת את גיל 25 ובגאווה, ואת יכולה קצת להרשות לעצמך להיות, לתחכם קצת את הלוק שלך. אין לי בעיה, אני לא מת על החצאית כמוך, אין לי בעיה עם זה שהיא בחרה ללבוש טרנדי, תעשי את זה, לא יודע אם את כבר נופלת לטרנדים, אז תפלי על הטרנד אולי קצת יותר מדויק. גם החצאית הזאת שיש לה את הטרנד השבטי המגניב הזה, אז נכון אפשר לדייק אותו קצת יותר, אולי אפילו לשלב את זה עם שחור לבן, זה לא היה חייב להיות כל כך סופר טרנדי, והכפכפים של אביאנס, אבל שמתי איזשהו אבן קטנה עליה, לא, סורי, לא. אבל הם הכי נוחים שיש. לי. לך. נעבור לשרי גבעתי, היא הגיעה להשקת בוסם בחולצה וחצאית של מיס גיישה ונעליים מזרה. כמו שאתה יכול לראות, אני מאוד מחבבת את טרנד חולצות הבטן, אבל זה טרנד חוזר, וכשטרנד חוזר הוא אמור להיות משודרג. לא כמו במקרה כאן לדעתי, ששרי פשוט נראה שהיא לקחה חולצה שהייתה לה מחטיבת ביניים. תשמעי, אני יכול להגיד לך שזה נכון שיש הרבה פעמים שטרנד חוזר צריך להיות משודרג, אבל דווקא במקרה הזה כל הניקיון עובד לי מעולה. באמת, אני רגיל לראות את שרי גבעתי עם יותר מדי איפור, עם כזה שפתיים גדולות, כהה יותר בדרך כלל. אני אוהב שהיא נקייה, האיפור של המעודן, השיער של החלק הזה ומעודן, והשמלה ממשיכה את זה. זה איזשהו לוק שדווקא אנחנו מאוד נראה אותו בחורף הקרוב של מאורך. ממש ככה כל הגוף נהיה מאורך, אתם תראו את זה בחורף עם הז'קטים, הכל נהיה כזה קלאסי יותר, נקרא לזה גותי באווירה שלו. וזה עובד לה טוב כאן. אני חושבת שהיא כמעט בלי איפור, מחמילה מאוד לדעתי. מאוד. והחצאית, יפה. חצאית יפה, אבל היא עובדת יפה עם, עם הגופייה, עם החוצה, ואני רק רוצה להגיד, שימו לב כל האנשים בבית, שגם אם אנחנו את הגוף הכי מושלם בעולם, כל מקום מעל הפופיק ומעלה מכותב תמיד אצל כולם. אז זה אחלה דרך לעשות את הלוק הזה של חולצת בטן גם בלי, תדעת. כן, רק שלה יש קוביות בבטן. בסדר, לא. נמשיך עם שירלי בוגנים, שהגיעה לאותו האירוע, בגופייה של זרה, חצאית של קלאב מונקו מניו יורק, ונעליים של קלווין קליין. ככה לובשים את טרנד השחור לבן. ככה לובשים הכל נקודה. ככה צריך להיראות, היא מהממת, היא מדהימה, היא נראית פה. פשוט נהדר, את יודעת, זה נראה, היא באמת, היא לא מעידה על עצמה, היא מעידה על עצמה כאחת של יפה כשנוח לך. היא לא תבוא ותגיד לך, אני מחפשת טרנדים, מחפשת אופנה, אני קוראת וחוקרת כל היום. ממש לא, אבל היא עשתה את זה, מושלם. החצאית זה בכלל חצאית שבחורף הבא אנחנו נראה אותה המון. זה גזרה שאין לה יותר מדי שם מאוד ספציפי, ואנחנו נראה אותה בכל התצוגות הקרובות. פעמוני, בקטנה. פעמונון, אפשר לקרוא לזה. העובדה שזה אור ולא, ורואים שזה אור אמיתי עם כל האיכות שלו, ולא ויניל ככה ממש מבריק, זה ממש מגניב. וגם הגופייה היא לכאורה מאוד פשוטה, אבל גם לא, יש לה את הטוויסט הקטן פה בכתף עם השקיפות, יש לה את הסיומת שלה שהיא בשחור לבן. מאוד מאוד מדויק. היא חשבה על כל פרט. כל הכבוד. נעבור לרותם סלע, ההריונית הטריה בביצה. היא הגיעה לתצוגה של פקטורי, בסמלה ותיק של דולצ'ה וגבנה מפקטורי 54, ונעליים של סקופ. סיכות הביטחון סופר מגניבות, ונראה לי שהיא בחרה בגזרת האוברסייז כדי שלא ישאלו אותה יותר מדי שאלות על ההיריון. יש לי תחושה שזה לא כל כך הצליח לה, אבל היא נראית מעולה ומאוד מחמיא לאדום. תשמעי, היא מאוד מחמיא לאדום, אני חושב שזה גם מגניב לראות את השילוב עם האור שלה. זה כאילו באמת צבע אור מאוד מאוד בהיר, קצת אפילו יקרא לה ג'ינג'ית, למרות שהיא לא באמת, וזה עובד מאוד יפה עם האדום הזה. מה שכן, אני לא אהבתי על הלוק עליה, אולי כי קצת, היא מאוד מאוד רזה, אולי זה קצת נראה כמו לקחתי את הטישרט של בן זוגי, וככה יצאתי לטייל בשכונה. הנעליים, נכון שהיא מייצגת את סקופ, אבל הנעליים הן קצת פשוטות אולי בשביל הסמלה, שהיא באמת סמלה מאוד איכותית, מאוד יוקרתית גם. הייתי נותן להם קצת יותר... קצת יותר כבוד לסמלה עם נעליים יותר איכותיות. חוץ מזה, גם במקרה שלה אפשר לראות פחות איפור, אוגוסט בחוץ, חם, לא צריך שפחטל, משהו מאוד פרשי ומגניב, מאוד אוהב את זה. וגם לכם היה מה להגיד על הלוק של רותם. אגר חשבה שהסמלה מושלמת להיריון טרי, והיא הייתה מוסיפה אקססורי זהב ונעלי ניוד, ושירה חשבה שרותם לקחה את סיכות הביטחון מהעגלה של התינוקת. טוב, זה מביא מזל.
זה מביא המון מזל. נסיים עם ריטה, היא הייתה באותו האירוע, והיא בלטה בין כולן בסמלת צהובה של מיסוני, גם מפקטורי 54. אני אוהבת את ריטה, אני אוהבת שהיא מעיזה עם צבעים, שהיא לא לובשת רק שחור, שהיא לוקחת סיכון. תשמעי, זה מאוד מאוד נדיר לראות את ריטה באירוע, בתצוגה, בפאר והדר, היא לא עושה את זה. זה משהו שזה כל כך כיף לראות את זה, וזה כיף גם לראות שהיא עושה את זה נכון. עכשיו, נכון שהיא נעזרה כמובן בסטייליסטים, ועשו לה שיער והכל, הנעליים שלה מהממות, השמלה מחמיאה למבנה גוף שלה, זה גם גזרה שהיא איפשהו בין ה-60s לאוברסייז שהם באמת מתאפיין מהיום, ועובד מדהים עם הצבע האור שלה. אני, כאילו, מלכה, אני בלעין, בלעין. והנעליים ניוד עם נגיעה של כתום. ממש, הנגיעה הזאת זה גם מה שנותן את הטוויסט שאפשר לראות את הנעליים גם שהם ככה בצבע שמשתלב עם האור. שווה. Yes. אם אתם רוצים לראות את הרשימה המלאה של הפריטים המדוברים של השבוע, כנסו לאתר מאיפה. ביי ג'ו. תודה רבה. אנחנו נתראה בקרוב, כי ברביעי נראה את הכתבה שהכנת לנו מהתצוגה של פקטורי. אז תן לנו טיזר ככה בכמה מילים. יכול להגיד שהאירוע היה מאוד מאוד מרשים, התצוגה הייתה מסלול תצוגה נדיר. נחכה בסבלנות. בדיוק. רומי וקורל, האחיות הכי לוהטות על המסך היום, הצטלמו לקמפיין המשותף הראשון שלהן, ובניגוד לוויכוחים במרוץ, פה הן דווקא הפגינו אחווה משפחתית. תראו בעצמכם. קו הסיום של המרוץ למיליון כבר באופק. יש! בינתיים האחיות רומי וקורל מנצלות את דקות התהילה וגוזרות קופון. אתם אחלה, הקורל עוצמת לעיניים כל הזמן. מה? אחרי שחוו אין ספור ריבים ומשברים בזמן המרוץ. תקשיבי, תתאפסי על עצמך. איזה מגילה. די, תירגל. תפסיקי עם העצבים שלך, תפסיקי. בצילומי הקמפיין לחברת ההלבשה התחתונה אקספוז, האווירה בין השתיים הייתה מאוד מפויסת. הייתה אחלה דינמיקה, לא רבתן, הייתי בטוח שיש שם מכות. תשמע, אנחנו לא פקות, נאמר. לא. אולי עונה שלמה עשיתן את זה. לא, למה? תראה, לאט לאט יש התקדמות. חוץ מזה שעכשיו גם אנחנו, אתה יודע, חזרנו קצת לרילייף, אז... כבר אהבנו על הכל, אז כאילו... קמפיין הפיג'אמות. שזה גם הכי מתאים לנו, כי... כן, אנחנו ילדות, צעירות, שובבות כאלה, אז זה הולם. מה היה קורה, הם היו מציעים לכן להצטלם עם לבשה התחתונה באמת ולא עם פיג'אמות? הייתן מסכימות? אני לא חושבת שהייתי מסכימה, אבל לא חושבת גם שיציעו, אין לנו את הנתונים לזה, לקורל כן, לי פחות. למה את מזלזלת בעצמך? לא נכון, אני חושב שיש לך. הופה. פרגון, קרה כאן פרגון. בתחילת החודש הצטלמה קורל יחד עם אדל בספלוב לקמפיין התכשיטים של דיאנה, האחות של האקס המשותף תום קשתי. ומבחינת אחותה הקטנה, היא כבר מודל לדוגמה. ראיתי את התמונות שהעלו של קורל, והתאמנתי מול המראה, עשיתי כזה העתק הדבק. תופס, לא? אבל עכשיו אנחנו בקטע של פיג'מות, זה פחות מיני אמור להיות, אז יותר... איך מתכוננים לקראת יום כזה, לא אוכלים יומיים, שבוע, חדר כושר, כן? מה פתאום? אני אגיד לך את האמת, אכלתי היום בבוקר ג'חנון, אבל... באותו יום לאכול ג'חנון, זה נראה לך הגיוני? הייתי רעבה, אני לא יודעת. עושה רושם שדווקא קורל שנחשבת בתוכנית לאחות המפונקת... לא לפה שלי, אבל! כל הפרצוף שלי פשוט היה מלא בחול. טוב. מלא חר. שומרת לא רק על גישה בריאה באוכל, אלא גם לגבי החשיפה. מה התוכניות שלך מחר בבוקר? מה אתן עושות? חוזרת לשגרה, אם זה עבודה, לימודים, הכל נשאר אותו דבר. זה שפשוט יש עוד כמה אנשים שקצת יותר אוהבים אותנו מלפני זה, אז שום דבר לא באמת השתנה. מעניין אותי, מתעשרים מקמפיין כזה? מתעשרים? לא, לא מתעשרים, אתה יודע. לא, אנחנו לא מסתכלות על זה גם. כי לקחנו את זה בתור חוויה, באמת רצינו ללכת, לראות עולם, לראות תרבויות, לחזק את הקשר בינינו. זה, אמרנו כל השאר, כל מה שיש, זה בונוס. ויש עוד בונוס אחד שהחיות ישמחו לצאת איתו. אני יכול לאחל לכם. שניקח את המיליון. ניקח את המיליון. מחזיקה לכן אצבעות. ובנימה אופטימית זו, הגיע הזמן להיפרד. תמשיכו לעקוב אחרי עמוד האינסטגרם שלנו, וניפרד עם סקארלט ג'ואנסון, שחוץ מקריירת המשחק המוצלחת שלה, היא גם הפרזנטורית של מותג האיפור של דולצ'ה וגבנה. קבלו אותה בקמפיין החדש שלהם, היא מהממת. ביי. Forget about me, sweet little baby. Come back soon. I'll be waiting. See you later. You can go now, baby, but please come back to me.